אש. יאללה, ברוך השם. אז בואו נתחיל. אתם סיימתם את הנושא של אלגוריתמים בגרפים, נכון? מערכות מבוזרות. נכון, אז זה מה שאנחנו נעבור היום, אלגוריתמים בגרפים, נכון? אנחנו סיימנו בעיית שני הגנרלים פעם קודמת, לא? כן, ועשינו קצת את הרמות, כאילו ממש בסוף, וסיימנו בזה. אוקיי, בסדר. אז שנייה, נראה איפה שמו את המרתון, כי אני ממשיך את הקובץ, כן, שהיה. מרתון הסתברות 2. מתי היה המרתון של מבוזרות? אתם זוכרים את המרתון של מבוזרות? אני לא מוצא את המרתון של מבוזרות. שפה לא מסתדר לי. ב8 לנובמבר. 8 לנובמבר? אוקיי. טוב. מעולה, אז מצאתי. טוב, אז עכשיו אנחנו ב-29 לנובמבר. ונשתף איתכם את המסך. טוב, אז תראו, מה שאני רואה זה שאנחנו כן סיימנו עם הקטע של בעיית שני הגנרלים, אבל לא ראינו את מה שהוא עשה איתכם בסוף, שזה החסם תחתון על טעות בבעיית שני הגנרלים. חסם תחתון על טעות באלגוריתם רנדומלי הפותר את בעיית שני הגנרלים. אוקיי? חסם תחתון על טעות באלגוריתם רנדומלי הפותר את בעיית שני הגנרלים. זה מה שהוא עשה איתכם, נכון? אם אני לא טועה. ועכשיו, מה זה אומר? זה אומר ככה, אנחנו ראינו מקודם אלגוריתם, נכון? שמה הוא היה? משתמש ברמות, אלגוריתם הרמות, אתם זוכרים? מסכימים? משתמשים באלגוריתם הרמות, ומתי מוציאים אחד? אם הקלט של שניהם הוא אחד, נכון? הרמה של אחד מהם איתי בדיוק, והשנייה איתי מינוס אחד, זה הבעיה, אבל אם הרמה של שניהם גדולה מאיתי, שניהם יוציאו אחד, אם קטנה מאיתי, יוציאו אפס, כאילו קטנה מאיתי או גדולה שווה. בסדר? אז אם שניהם יודעים את הקלטים, הרמות של שניהם עקפו את T, והקלטים הם אחד, מוציאים אחד. בכל מקרה אחר מוציאים אפס. סגור? זה היה האלגוריתם הזה.
ואמרנו שהטעות שלו היא 1 חלקי R, כי היריב לא יודע את ה-T שלכם, נכון? הוא לא יודע את ה-T, אז ובגלל ש-T הוא מספר בין 1 ל-R, ואתם עושים כאילו את ה-R סיבובים, אז היריב כאילו יש לו סיכוי של 1 ל-R לנחש את ה-T הנכון, ואז ברגע שהוא ניחש את ה-T הנכון זה כבר לא הסתברות, הוא ידאג לכך שאתם תגיעו למצב של הטעות. אוקיי, כלומר, לו יצויר שהיריב היה יודע את ה-T הנכון מראש, אז ההסתברות שהייתם טועים היא 1, כי כאילו אנחנו אומרים שהיריב הוא פשוט ישבש את הכל כל הזמן, ואנחנו תמיד נטעה. בסדר? הקטע של ההסתברות בו זה שהיריב לא יודע לנחש את ה-T הנכון, שיגרום לזה שכאילו זה יהיה T ב-T מינוס 1, הוא יכול לנחש מספר בין 1 ל-R, אבל אם הוא לא ינחש את ה-T הנכון, אז או ששניהם יוציאו 1 או ששניהם יוציאו 0. ולכן כאילו כן תהיה הסכמה. בסדר? אז אתם אמרתם, טוב, אבל זה אלגוריתם שמצליח בטעות של 1 חלקי R, כשיש R סיבובים. אולי יש אלגוריתם שלא משתמש ברמות, הוא מנחש דברים אחרים, עושה דברים אחרים, שמצליח לעשות תוצאה יותר טובה מזאת. בסדר? שימו לב, אני רוצה אלגוריתם הסתברותי אחר, שיכול להניב לי תוצאה יותר טובה, כלומר, להקטין את הטעות עוד יותר, אבל שעובד עדיין עם R סיבובים. אז אתם ראיתם את הטענה הבאה. אם, למעשה, כל אלגוריתם רנדומלי הפותר את בעיית שני הגנרלים, אוקיי? הוא מקיים, שימו לב את התכונות, קודם כל שהוא מסיים לאחר R סיבובים, לא יותר, אוקיי? מגיע להסכמה בהסתברות. עכשיו, שנייה. ולידיטי, הוא מקיים ולידיטי, תקפות, שאומרת ככה, אם שני הקלטים זהים ולא עבדו הודעות, אז שני הפלטים זהים לקלט. נכון? זוכרים את התקפות הזאת? אבל בנוסף אנחנו קצת מחזקים את זה, ואנחנו אומרים שאם לפחות אחד מהקלטים הוא 0, הפלט של שניהם 0. זה קצת יותר חזק, זה תקפות חזקה, אתם מבינים? כאילו אנחנו... גיל, מה זאת אומרת תקפות חזקה? תקפות חזקה זה הכוונה, התקפות הרגילה זה אם שני הקלטים זהים ולא עבדו הודעות, שני הפלטים זהים לקלט, זהו. בנוסף לזה, כאילו אני מוסיף לאלגוריתם עוד תנאי, אני כאילו עוד יותר מגביל אותו, אני אומר לו, תשמע, לא רק שאני רוצה ממך תקפות, אם אחד מהמחשבים קיבל את הקלט 0, לכאורה, אלגוריתם שאם אחד מהם קיבל 0 והאלגוריתם אומר ששניהם יוצאו 1, זה אלגוריתם נכון לבעיית הגנרלים. העיקר שיש הסכמה. אמרנו, רק אם הקלטים זהים ולא עבדו הודעות, אז הפלטים חייבים להיות זהים לקלטים. אבל בכל מקרה אחר, אני רק דורש שיהיה להם פלט זה, לא אכפת לי אם זה 0 או 1. מצידי ששניהם יוצאו 1-1 בכל מקרה אחר. אבל לא, פה אני אומר, אם אחד מהמחשבים קיבל קלט 0, שניהם צריכים להוציא 0. סבבה, כן. כלומר, קצת חיזקתי את הטענה הזאת. אוקיי? אז כל האלגוריתם שמקיים את זה, והסכמה
בהסתברות אחד חלקי, כאילו בהסתברות לפחות 1 מינוס אפסילון, עד מינוס, כלומר, מה זה אומר 1 מינוס אפסילון? כלומר, שהטעות היא, אוקיי, לכל היותר, אפסילון. כלומר, אם יש הסכמה בהסתברות לפחות 1 מינוס אפסילון, אז הטעות היא לכל היותר אפסילון. כל אלגוריתם, שימו לב לדגש, כל אלגוריתם, לא רק אלגוריתם הרמות שעכשיו ראינו, אלגוריתם הרמות מקיים את התנאים הללו, בסדר? הוא מסיים לאחר סיבובים, הוא באמת, אם לפחות אחד מהקלטים 0, הפלט שתיהם 0, ואם כל הקלטים זהים ולאו דעות, אז הפלטים זהים לקלט, ויש הסכמה בהסתברות, אוקיי, צריך להגיד מה אפסילון, אבל יש הסכמה בהסתברות מסוימת, כן? אז, שימו לב לפן של הטענה, אז אפסילון גדול שווה ל1 חלקי r. בסדר? עכשיו, אתם הוכחתם בכיתת הטענה דווקא לא r, אלא 2r, אבל בסדר, הוא טען לכם שאפשר גם להגיע ל-r. אבל בגדול, אפסילון גדול שווה מ1 חלקי r. זה כאילו מראה, מה זה מראה? שהטעות שלכם, שימו לב, אתם לא יכולים לעשות טעות יותר כאילו קטנה מזה. אתם לא יכולים לטעות פחות מזה. כל אלגוריתם שתתנו לי בעולם, זאת אומרת שאלגוריתם הרמות, הוא לא סתם אלגוריתם, הוא אלגוריתם ה-the best, כאילו שיכול לקיים את התנאים הללו. בשביל מי שמקיים את 1, 2, 3, ועושה את זה הכי טוב, זה אלגוריתם הרמות. כמובן, יש עוד אלגוריתמים שעושים את זה, אבל עם אותה טעות. לא עם טעות יותר קטנה. בסדר? מובן, הטענה מובנת? יכול לחזור רק על הסוף, על ההסכמה, כאילו, על למה זה אז אפסילון גדול מ1 חלקי 2r? זה מבחינת ההוכחה. כאילו, זאת הטענה, צריך להוכיח אותה. אבל... אוקיי, אבל כאילו, אני רק רוצה שתבינו מה היא אומרת. היא אומרת שאם אתם לוקחים אלגוריתם אקראי, איזה שבא לכם לפתור את בעיית הגנרלים, הוא לא יהיה יותר טוב מהאלגוריתם שראיתם. שהוא האלגוריתם עם הרמות. כאילו, לא קיים אלגוריתם אחר, כי אתם יכולים להגיד לי, תשמע, הבאת לי בסדר, אלגוריתם רמות שפותר עם טעות של 1 חלקי r, כי הוא יכול לנחש שהיריב את t בהסתברות 1 חלקי r, אבל אולי יש אלגוריתם אחר בעולם, יותר טוב ממנו, שמשיג את התנאים 1, 2 ו-3, בטעות יותר קטנה. אז אני אומר לכם, לא, אין כזה. כלומר, אלגוריתם הרמות הוא הכי טוב. בסדר? עכשיו, ההוכחה הזאת לא מוכיחה שאלגוריתם הרמות הוא הכי טוב, בגלל שאפסילון גדול שווה מ1 חלקי 2r. אוקיי? ואז ברגע שזה 1 חלקי 2r, אז כאילו, אז 1 חלקי 2r זה טעות יותר קטנה מ1 חלקי r, נכון? זה מכנה יותר גדול. ואז כביכול, אז זה אומר שיש אלגוריתם אולי יותר טוב, שהוא בהסתברות 1 חלקי 2r, אבל באמת, אתם עשיתם גם את ההוכחה שזה 1 חלקי r בתרגול, נכון? מה שזה לא היה. כן ראיתם את ההוכחה של 1 חלקי r, לא? כן, 1 חלקי r ראינו. אוקיי, היא הייתה מובנת? פלוס מינוס. אוקיי, בגלון, מה הרעיון? איך רעיון ההוכחה עובד? רעיון ההוכחה. אולי בקשו מכם להוכיח כאילו אלגוריתם רנדומלי שפותר, תראו לי שההסתברות היא כזו וכזו. אוקיי? רעיון ההוכחה הוא כזה, דומה לשיטת ההוכחה שלא קיים אלגוריתם
לבעיה הדטרמיניסטית, הרגילה. כלומר, על ידי ארצות דומות. אוקיי? על ידי ארצות דומות. אתם זוכרים, הראינו הרצה ראשונה, הרצה שנייה, ארצות דומות אחת לשנייה, ולכן כאילו אחד לא מבחין, אחד כן מבחין, נכון? אז הנה זה, אז בהרצה אחת, הנה ההוכחה. הרצה אחת, קלט 1-1, לא עבדו הודעות, אז מה יהיה הפלט? מה יהיה הפלט, חברים? 1. 1-1, נכון? למה? לפי 2, כי 2 אומר תקפות. אוקיי? אוקיי. הסתברות 1. כלומר, ההסתברות שהם יוציאו את הפלט 1-1 זה הסתברות 1. אוקיי? כלומר, ההסתברות לטעות ולפלט 0 היא 0, בדיוק, נכון? כי כאילו שימו לב, איפה נכנסת ההסתברות? רק כאשר אתם לא צריכים לקיים את תקפות. כלומר, או ששני הקלטים הם שונים, לא, סליחה, שימו לב, אם לפחות אחד מהקלטים הוא 0, הפלט של שניהם 0. זאת אומרת, מתי עוברים ל3? בואו תגידו לי אתם. מתי אני עובר ל3? אם שני הקלטים הם 1, וכן עבדו הודעות. נכון? תכלס, בגלל החיזוק שלפחות אחד מהקלטים הוא 0, הפלט של שניהם 0, לא משנה אם עבדו הודעות או לא עבדו הודעות. אז זאת אומרת שהדרך היחידה שאתם מגיעים ל3, זה רק כאשר שני הקלטים הם 1, ועבדו הודעות. נכון? ורק אז יש לכם, מותר לכם לטעות בהסתברות מסוימת, אבל כל עוד אתם ב2, אסור לכם לטעות. בסדר? כן, כל עוד יש לי 0 איכשהו, אז ישר הם שתי מחליטים על 0. כלומר, בואו נעשה את הדגש הזה, אם תנאי 2 מתקיים, אסור לטעות. אוקיי? בשום הסתברות. כלומר, צריך להיות צודקים בהסתברות 1. אחרת, מותר טעות עד אפסילון. כאילו בתנאי 3. אז פה תנאי 2 מתקיים, אז בהסתברות 1, ההסתברות לטעות, הפלט 0 היא 0. בואו נעשה את הרצה 2. הרצה 2, זוכרים, אותו קלט, אבל כן עבדה הודעה. ההודעה האחרונה, ההודעה האחרונה מ-V1 ל-V2 עבדה. ואז מה? שימו לב, מי מבחין? V1 לא מבחין, נכון? לא מבחין, ולכן בשבילו התקפות מתקיימת, נכון? כן. ולכן, עכשיו, איך אתם סימנתם את הטעות של כל אחד? מה זאת אומרת? הוא סימן לכם כאילו את הטעות באיזה משתנה? את ההסתברות לטעות? לא. פי, נראה לי. ולכן, אז בואו נעשה ככה. ההסתברות ש-V1 output 0, מה ההסתברות ש-V1 יוציא 0? אחד מסי אפסילון. לא, רק אפסילון.
לא, הוא לא יטעה. V1 לא מבחין, אז זה כמו מקודם. כמו בהרצה הקודמת. אם אני לא מבחין, למה שאם מקודם אני טועה בהסתברות 0, פתאום אני אטעה? לא, כן, כן, התבלבלתי ב-2. זה לא הגיוני, אוקיי? עכשיו, לעומת זאת, V2 מבחין, נכון? כן. V2 מבחין, ולכן ההסתברות ש-V2 output 0, למרות שהקלט הוא 1-1, כאילו output 0 זה מבחינתי טעה, כן? היא לכל היותר אפסילון, נכון? לפי ההנחה. לפי ההנחה. אתם מסכימים עם זה? כן, C3, כן. אוקיי, עכשיו הרצה 3. הקלט 1-1, שתי ההודעות בסיבוב, כל ההודעות בסיבוב R עבדו. אז V2 לא מבחין, כי גם מקודם ההודעה האחרונה לא התקבלה אצלו, וגם עכשיו היא לא התקבלה, לכן ההסתברות ש-V2 יוציא 0, נשארת לכל היותר אפסילון, נכון? כי זה ההסתברות שהוא יטעה. עוד פעם, אפשר רגע את הנקודה הזאת עוד פעם? V2 לא מבחין, אז הוא מתנהג כמו מקודם. אם מקודם הייתה לו הסתברות לטעות לכל היותר אפסילון, גם עכשיו ההסתברות לטעות היא לכל היותר אפסילון. נכון? אתה לא מבחין, אתה מתנהג אותו דבר. למה שההסתברות שתטעה תגדל או תקטן? אתה מטיל את אותם מטבעות, אתה בוחר את אותם דברים, אז ההסתברות נשארת אותו דבר, נכון? כן. כן, אוקיי. עכשיו, V1 כן מבחין. מקודם, ההסתברות לטעות הייתה 0, נכון? נכון. מה ההסתברות עכשיו לטעות? 1 מינוס אפסילון, לא? לא, 1 מינוס אפסילון זה להיות צודק. מה ההסתברות לטעות? גם אפסילון, נכון? אמרנו, אם מקודם אתה צדקת ועכשיו אתה מבחין, אז אני מרשה לך לטעות בלכל היותר אפסילון. מסכים איתי? כן, כן. אז לכן הטעות שלו היא לכל יותר אפסילון, גם לפי ההנחה. זאת אומרת שכאילו בהרצה 3, ההסתברות ש-V2 יוציא 0 היא אפסילון, ההסתברות ש-V1 יוציא 0 היא אפסילון. בסדר? אוקיי. אוקיי, יפה. מה קורה בהרצה 4? בהרצה 4, הקלט הוא 1-1, כל הסתברות בסיבוב עברו, וגם ההודעה לפני האחרונה מ-V1 ל-V2 עבדה. כלומר, אנחנו כמו מקודם, אנחנו כל פעם מנקים עוד הודעה ועוד הודעה. ההודעה כאילו בסיבוב R+1, כן? מה יקרה פה? מי לא מבחין עכשיו? V1 לא מבחין, נכון? ולכן ההסתברות שלו היא כמו מקודם. 0. לא 0. בהרצה הקודמת. נכון. אוקיי? אז ככה. V1 לא מבחין, ולכן אם מקודם ההסתברות של V1 לטעות הייתה לכל היותר אפסילון, אז גם עכשיו היא תהיה לכל היותר אפסילון.
עכשיו, V2 כן מבחין, ואז מה קורה? ההסתברות שהוא יטעה, בגלל השינוי עכשיו, עולה לו בעוד אפסילון. אתם מסכימים עם זה? לא, למה? כי מקודם, קומפלט, ההרצה קומפלט, היה טעות של אפסילון, נכון? כן. מסכים איתי? עכשיו אני אומר לך, תשמע, אתה לקחת את ההרצה מקודם קומפלט, ושינית ל-W2 שעבדה להודעה. אז עבדה להודעה, אתה מגדיל לו את הטעות. בכמה? באפסילון. אפשר עוד פעם? לא כל כך הצלחתי להבין למה... תראו. כאילו הבנתי למה V1 לא מבחין, ולכן זה נשאר כמו מקודם, אבל V2 לא כל כך הצלחתי להבין. אני אסביר עוד הפעם. כשאתה משנה ל-V2 את הקלט, הרי הוא מבחין. נכון? זאת אומרת שזה לא כמו מקודם, כי עכשיו ההטלת מטבעות שלו משתנה בהתאם, נכון? כי כאילו הוא הבחין שהלכה לו עוד הודעה לאיבוד. אנחנו אבל ראינו שבהרצה הקודמת, אוקיי, בהרצה 3, הטעות, ל-V2 כבר הייתה טעות שהיא לכל היותר אפסילון. בהסתברות של לכל היותר אפסילון, הוא מוציא 1, הוא לא מוציא 0, נכון? הוא טועה. עד כאן אתה איתי? כן. אבל זה במצב הנוכחי, שכאילו רק ההודעות בסיבוב R עבדו. עכשיו אני אומר לך, תשמע, אני עכשיו מוסיף לך עוד הודעה שעבדה. ואתה כן מבחין, סימן שההבחנה יכולה לגרום לטעות נוספת. אוקיי, סבבה. אתה מבין? זה שאתה מבחין, לא הגיוני ששתי ארצות דומות, אוקיי, שתי ארצות דומות, אתה מבחין ביניהם, כאילו, שתי ארצות, סליחה, בעיניך הן לא דומות, כי אתה מבחין ביניהם, וההסתברות של טעות תהיה אותו דבר, אוקיי? כאילו, זה יכול לקרות, אבל זה יכול לקרות אם כאילו האלגוריתם נגיד אומר, שאתה סתם מנחש את התשובה בהסתברות חצי, אתה מבין? כאילו אתה מטיל מטבע, אם יצא עץ אתה מוציא 0, אם יצא פאלי אתה מוציא 1, אבל אז כאילו ההסתברות שלך היא כאילו חצי יותר. ולא משנה כמה הודעות הלכו לאיבוד, כי אתה לא באמת עושה כלום, אתה לא מתנהג בהתאם להודעות. אבל מה שאנחנו אומרים זה חסם. שים לב, כשאני אומר שהסתברות היא לכל היותר 2 אפסילון, אני לא מתכוון שהיא 2 אפסילון, היא יכולה גם להיות בהסתברות 0. אוקיי, אני נותן כאילו חסם עליון על הטעות. אתה מבין, זה חסם עליון, זה לא מדויק, יכול להיות שבאמת אין לך הסתברות לטעות בכלל. סגור? כרגע עוד אין שום סתירה, יכול להיות מצב שההסתברות היא 0, יכול להיות שיש באמת אלגוריתם רנדומלי שפותר את הבעיה ב100%. בסדר? כאילו, אולי יש כזה. אבל אני נותן לך חסם עליון על הטעות. הטעות לא עוקפת לי את אפסילון. בסדר? מובן? אבל כשאני מבחין, והטעות שלי הייתה כבר אפסילון, אני עלול לטעות בעוד אפסילון. עוד טעות אפסילון, על זה שהבחנתי. כי כל ההבחנה גורמת לעוד טעות אפסילון להיווצר. לכל היותר. כי אני יודע שפשוט יש לי הסכמה בהסתברות שלפחות אחד, אני עושה אפסילון, כלומר שהטעות היא לכל היותר אפסילון, אבל הטעות שכאילו, בכל פעם שהולכת הודעה לאיבוד, הטעות שלי יכולה לגדול. בסדר? זה מובן? כן, סבבה. גם שים לב שכאילו הטעות שלי ביחס גם ל-V1. V1 יכול לטעות בכל יותר אפסילון, אני יכול לטעות בכל יותר פעמיים אפסילון. אוקיי.
טוב, אז בואו נמשיך. עכשיו, ככה אתם מורידים את ההודעות, וכל פעם תשימו לב, פעם אחת הטעות שלו גדלה באפסילון, פעם אחת הטעות שלו גדלה באפסילון, פעם אחת הטעות שלו. מה קורה בסוף? כאילו, בהרצה, באיזה הרצה כבר לא יהיו הודעות בכלל? 2R? או 2R פחות 1. מה זה? לא, 2R ועוד 2. 2R ועוד 1, לא? 2R ועוד 1. כי ב-2 הורדתי הודעה, ב-3 הורדתי הודעה. כאילו, לוקח 2R הרצות כדי להוריד את כל ההודעות, והתחלת מהרצה 2 להוריד הודעות. אז בהרצה 2R ועוד 1 אתה תסיים. 2 כאילו כולל. כן. אז בהרצה 2R ועוד 1 אין הודעות. אז הקלט הוא 1-1. אוקיי? אף הודעה לא מגיעה. אוקיי? אף הודעה לא מגיעה. מה לגבי הטעות? מי מבחין? V1 לא מבחין. למה V1? לכן הטעות של V1 אחרי כל ההצטברויות הללו, היא תהיה 2 אפסילון, 2R אפסילון. כי כאילו כל פעם אתה עולה אפסילון, 2 אפסילון. אפסילון, 2, אתה מבין? כן. זה כאילו ההצטברות של, כאילו כל פעם אני מעלה באפסילון את הזה. כן, זה כל פעם מוכפל, אבל זה לא אמור להיות 2R אפסילון ועוד אפסילון, כאילו? למה? כי זה 2R ועוד 1 סיבובים, לא? לא, אבל זה 2R אמרנו החל מ-2, כי בהתחלה ההסתברות של שני מליטות היא 0. אוקיי, סבבה. אוקיי? כן, כן, אוקיי. סבבה. את האמת שלו זה מינוס אפסילון. והוא אפסילון. בסדר? הוא או 2R אפסילון, V2 שמבחין. V2 מבחין. ולכן, אז הטעות שלו תהיה 2R אפסילון, סליחה, הוא 2R אפסילון, פחות אפסילון. והוא פשוט 2R אפסילון. אוקיי? זהו. עכשיו בהרצה 2R ועוד 2, אני משנה את הקלט, שימו לב, של V1 ל-0. אוקיי? כמו שעשינו אז מקודם. רק שפה אני לא צריך להחזיר את ההודעות, כי ברגע ששיניתם את הקלט של מישהו אחד ל-0, הוא צריך לקיים את הוולידיטי, נכון? נכון. הוא צריך לקיים את הוולידיטי. אז מי לא מבחין? V1 מבחין, נכון? כי שינינו לו את הקלט. V2 לא מבחין. אז לכן, זה נשאר הטעות כמו מקודם. טעות נשארה כמו מקודם. אבל עדיין אף הודעה לא מגיעה פה? כן. אתה לא רוצה לשנות כמה דברים בבת אחת, רק את הקלט. אחר כך אם הודעות יגיעו ושינית גם את הקלט, כולם ישימו לב. בסדר? ואתה לא רוצה שכולם ישימו לב. אתה רוצה שמישהו אחד לא יבחין, כדי שהטעות שלו תישאר כמו בהרצה הקודמת. זה הסיבה שאנחנו תמיד רוצים שמישהו לא יבחין, כדי שהטעות שלו תישאר כמו בהרצה אחת לפני. בסדר? אז זה הטעות שלו. 2R אפסילון. עכשיו, אבל מצד שני, מתקיימת תקפות.
סעיף 2. נכון? לא, תקפות זה שמגיע כל ההודעות, לא? לא. עשינו תקפות חזקה, שאם לפחות אחד מהקלטים הוא 0, הפלט של שניהם 0, לא משנה מה קורה. אוקיי? לא משנה מה קורה. זה כאילו הכוח החזק של הדבר הזה. בסדר? אז הפלט של שניהם 0. לכן מתקיימת תקפות, ולכן צריך ששניהם יוציאו 0 בהסתברות 1. זאת אומרת שההסתברות שהם מוציאים 0, ש-V2 יוציא 0, היא 0. סליחה, הפוך, 1. כי כאילו הוא חייב עכשיו להוציא 0, כי אחד מהקלטים הוא 0. אחד מהקלטים הוא 0, שניהם חייבים להוציא 0. כי אם אחד מהקלטים הוא 0, אז שניהם חייבים לפלוט 0 בהסתברות 1. כלומר, ללא טעות. סבבה? אבל שימו לב, אז מצאנו פה אי שוויון, אני יכול להציב 1 במקום זה. אוקיי? קיבלנו ש1 קטן שווה משתי R אפסילון. ולכן, אם נבודד את אפסילון, נקבל שאפסילון גדול שווה מ1 חלקי 2R. למשל. בסדר? ואז כאילו אתם רואים שהטעות היא לפחות 1 חלקי 2R. לפחות, שימו לב. זה לא נותן חצי מיליון, אתם יכולים גם לטעות מלא. פשוט האלגוריתם הכי טוב לא יכול להיות יותר טוב בטעות מ1 חלקי 2R, ואמרתי לכם שגם אפשר 1 חלקי R לעשות. אני אגיד לכם למה אפשר 1 חלקי R, כי בכל הרצה, נכון, אנחנו מגדילים פעם אותו, פעם אותו, פעם אותו, פעם אותו, נכון? כאילו הוא גדל לאפסילון, הוא גדל לאפסילון, הוא גדל לשני אפסילון, הוא גדל לשני אפסילון, אבל זה לא נכון. כי כאילו הטעות שלו והטעות שלו לא תלויות אחת בשנייה. כשהטעות שלו היא אפסילון, הטעות שלו גם נשארת אפסילון. אחר כך שלו עולה לשתי אפסילון, שעולה לשתי אפסילון, אבל זה כאילו כל שתי ארצות, הטעות עולה מאפסילון, שתי אפסילון, 3 אפסילון, 4 אפסילון, אצל כל אחד. אז בסוף אתם לא תגיעו לשתי אפסילון, אלא ל-R אפסילון. לפי מספר הסיבובים. לא לפי מספר... פה אנחנו כל פעם הגדלנו את הטעות 2 אפסילון, 3 אפסילון, 4 אפסילון, 5 אפסילון, 6 אפסילון, 7 אפסילון. אבל כל פעם שמישהו יבחין הגדלנו את הטעות באפסילון. נכון, אבל כל פעם מישהו אחד מבחין, אז לסירוגין, כל אחד גדל, אבל שימו לב, בפעם הבאה זה יגדל ל3 אפסילון. הפעם אחרי זה יהיה 4 אפסילון, הפעם אחרי זה 5 אפסילון. לא, כל שתי ארצות יש הגדלה באפסילון לכל אחד. כאילו מישהו גודל באי-זוגיים ומישהו גודל בזוגיים. אני אסביר שוב. כאילו בארצה 5 נגיד, אז V1 יהיה 2 אפסילון. אז בארצה 6, V2 יהיה 3 אפסילון. לא. אז זה אולי הייתי צריך לעשות גם את הרצה 5 כדי להסביר. כל עוד בסיבוב 4 עבדו, וגם אותו בסיבוב 4 בנוס 1 עבדו, נכון? זה הרצה 5. עכשיו, V2 לא מבחין, נכון. לכן ההסתברות שהוא זה, תהיה 2 אפסילון, כמו בהרצה הקודמת. V1 מבחין, נכון. ואז מה שקורה, זה שההסתברות לטעות שלו, היא גם מושפעת מההסתברות לטעות של V2. כביכול אנחנו לא עושים את מה שרציתי לעשות, כביכול שזה כאילו לא מושפע, בפועל זה לא מושפע, ולכן זה באמת
לא 2R, אלא זה יוצא R, כי זה כל 2 ארצות זה גדל. פה, הקטע שזה, אני כאילו אומר שזה מושפע, כי ההפרש בין הטעות שלו לטעות שלו לא צריכה לעלות על אפסילון, אבל יכול להיות שהטעות שלו היא 3 אפסילון. לא, הבנתי. להתחלה, אתה שבהתחלה שניהם מתחילים באפס, ואז את אחד מהם אתה מעלה באפסילון, כי כאילו ירד הודעה. ואז השני גם ירד הודעה, השניהם הופכים לאפסילון, זה מה שהיה בהרצה 3. זה לא שהפכת את אחד מהם לשתי אפסילון, הבנת? רגע, אז יכול להיות שבהרצה 3 כבר עשיתי את הטעות, והייתי צריך להפוך את אחד מהם לשני אפסילון. כן, בהרצה 3, נראה לי הייתי צריך להפוך אותו לשני אפסילון. מי זה המבחין? V1. את צודקת, כאן זה כבר 2 אפסילון. אז כאן, אז זה 2 אפסילון, וכאן זה כבר 3 אפסילון. תודה על הטעות, סליחה. ואז V2 זה 3 אפסילון, והוא 4 אפסילון. אני תמיד שומר על הקטע שהטעות יכולה להיות בהפרש של אפסילון אחד מהשני. אוקיי? כי כאילו הטעות שלי, זה לא טעות של מישהו בודד, זה כאילו טעות של הסכמה. אוקיי? זה טעות של הסכמה. מה הסיכוי שהם לא יסכימו. אוקיי? אז איך אני אסביר את זה? שוב גיל, אתה מקוצר. לא, אתה לא שומע אותי טוב? לא שומע אותי טוב? לא, זה כנראה משהו אצלי שהיה באינטרנט, אני לא שמעתי אותך בדקה האחרונה. אוקיי. תראו, ההסתברות לטעות, אולי אני אנסה לעשות את החישוב שלה, הסתברות לטעות. אוקיי? ההסתברות לטעות, אנחנו יודעים שמה היא? אפסילון כפול מספר הסיבובים פחות 1, לא? לא, ההסתברות לטעות שבהרצה הזאת זה 1 מינוס אפסילון. ההסתברות לטעות בהסכמה היא אפסילון, נכון? כן. אוקיי. מבחינת הרצה או בכללי? כי בכללי זה אפסילון. ההסתברות לטעות, אוקיי. היא לכל היותר אפסילון. מצד שני, מה זה הסתברות לטעות? מה זה אומר טעות? טעות זה אומר שבעצם הם לא פלטו אותו... זה אומר שכאילו או שהוא מוציא 0 והוא מוציא 1, או שהוא מוציא 0 והוא מוציא 1, נכון? זה ההסתברות לטעות. אוקיי. כן, הוא מוציא 0. אני רוצה לעשות את זה בחישובים. אוקיי. שימו לב, זה שווה
לכל המקרים בהם V1 output 0, פחות המקרים ש-V2 output 0. נכון? עכשיו תראו, ש-V1 output 0 זאת לא טעות בהכרח, נכון? כי יכול להיות מצב ששניהם טעו, כביכול טעו, והוציאו את הפלט 0. אתם מסכימים עם זה? יוני. נכון? זה כאילו מה שזה. אז להגיד ש-V1 מוציא 0 זאת לא בהכרח טעות. כביכול זאת טעות כי כאילו היה צריך להוציא 1, אבל אף אחד לא חייב אותנו, הרי אין לנו עכשיו ולידיטי, כי הולידיות עבדו. אין ולידיטי, יש רק הסכמה. אמרנו שהסכמה צריך להגיע בהסתברות, בטעות שהיא לכל היותר אפסילון. אבל אין לכם, שימו לב, אין לכם חסם על הטעות של V1 ו-V2. כלומר, הטעות יכולה להיות גם טעות מאוד ענקית, העיקר שבסיכום של תהליך, הפלט יהיה בהסכמה, כאילו יהיה טעות בהסכמה ולכל יותר אפסילון. עכשיו, מה זה טעות בהסכמה? שאו שהוא מוציא 0 והוא מוציא 1, או שהוא מוציא 1 והוא מוציא 0, נכון? מסכימים? נכון. כן. עכשיו, ההסתברות לטעות היא מורכבת מההסתברות ש-V1 יוציא 0, נכון? פחות ההסתברות ש-V2 יוציא 0. למה? אם V1 מוציא 0 ו-V2 מוציא 1, זה הטעות שלנו, נכון? אבל אני לוקח את כל המקרים ש-V1 מוציא 0, אז בתוך המקרים האלו יש גם את המקרים ש-V2 יוציא 0, ויש גם את המקרים ש-V2 יוציא 1, נכון? נכון. אז ואני מוריד מהם את ההסתברות שיהיה נכון, שגם V1 מוציא 0 וגם V2 מוציא 0, אז מתוך ההסתברות ש-V1 מוציא 0, אני מוריד את ההסתברות שגם V2 יוציא 0. בעצם, וככה אתה מונע כאילו את האפשרות עכשיו, אני צריך שההפרש ביניהם, מה גיליתי? שההפרש בין V1 ל-V2, עכשיו זה בערך מוחלט, כאילו אני יכול גם להסתכל על זה הפוך, נכון? שאני אקח את המקרים ש-V2 יוציא 0, לבין המקרים ש-V1 יוציא 0. מסכים? אז כאילו זה גם המקרים. אני צריך שההפרש הזה לא יעלה על אפסילון. עכשיו, אם אני יודע ש-V2 לא מבחין, וההסתברות לטעות שלו היא לכל יותר אפסילון, ההסתברות, סליחה, לא לטעות, אלא ההסתברות שיוציא 0 היא לכל יותר אפסילון, אז ההסתברות ש-V1 יוציא 0 היא לכל יותר 2 אפסילון. מסכימים? ואז, למה 2 אפסילון? כי ההפרש בין 2 אפסילון לאפסילון זה אפסילון, שזה באמת ההסתברות לטעות. עכשיו, שימו לב, אבל זה ככה גם קורה כאן. אם אני יודע שהוא לא מבחין וההסתברות שלו היא כמו מקודם 2 אפסילון, וההפרש בין ההסתברויות שלהם יכול להיות עד אפסילון, אז הוא יכול להיות 3 אפסילון בטעות. ואם הוא 3 אפסילון, הוא יכול להיות 4 אפסילון, וכך הלאה. כל פעם, ההסתברות להפרש בין הטעויות, יכול להגיע עד מצב של אפסילון יותר מהטעות של החבר שלי. עכשיו זה יותר מובן? האמת שזה הרבה יותר מובן. מה זה? כן, כן, האמת שזה הרבה יותר מובן עכשיו. יופי. ואז כאילו זה תמיד שומר על הקטע, שהסתברות לטעות כוללת לא עולה על אפסילון. סבבה? וככה... אז אני אכתוב את זה במילים, ההסתברות, אז אני כותב, כאילו את הנימוק, ההסתברות לטעות היא ההפרש בין שההפרש בין ההסתברות
ש-V1 יוציא 0 לבין ההסתברות ש-V2 יוציא 0 חסומה באפסילון. אבל עדיין ההפרש, אבל עדיין ייתכן שההסתברות של אחד מהם להוציא 0 תהיה גדולה באפסילון מההסתברות של השני להוציא 0. אני להוציא 0, ולכן בכל פעם שמישהו מבחין, ההסתברות שלו להוציא 0 גדלה ביותר מהאחר, אוקיי? גדלה כמו של האחר פלוס אפסילון. אז לכן כל פעם הם עולים אחד על השני. עכשיו, זה ניתוח לא מדויק, כי באמת, מה שאמרתי מקודם הוא ניתוח יותר מדויק, אבל זה עדיין חוסם. אוקיי? סגור? זה עדיין חוסם את ההסתברות, כאילו. כי כאילו פה עשיתי ניתוח לא מדויק, כי כאילו מה אמרתי? אמרתי, ההסתברות ש-V1 out 0 פחות V2 out 0, נכון? או ההסתברות שכאילו שההפרש ביניהם, היא לא שווה להסתברות לטעות, היא קטנה שווה מההסתברות לטעות. שקטנה שווה מאפסילון. אוקיי? אז כאילו לא עשיתי פה ניתוח מדויק, כי ההסתברות לטעות היא גם כוללת את המקרים, כאילו כי אני לא עשיתי בערך מוחלט, היא כוללת גם את המקרה ההפוך, שכאילו הוא יוציא 1 והוא יוציא 0, או הוא יוציא 0 והוא יוציא 1. אז כאילו לא עשיתי פה ניתוח מדויק. בסדר? אבל אפשר לעשות ניתוח יותר מדויק ולהגיע לחסם יותר טוב. אבל לא משנה, אנחנו לא נעשה את החסם של 1 חלקי R, אלא 1 חלקי 2R, כי כל הרעיון הוא שאתם פשוט תדעו איך להתמודד עם התרגילים מהסגנון הזה. אז מה שעושים, שימו לב, אם נותנים לכם שהטעות חסומה במשהו, אתם מתחילים הרצה שהקלט בא הוא ללא טעות, כלומר, אם יש את התנאי, כאילו שיקיים ולידיטי ואז אין טעות, והטעות היא בדרך כלל רק על ההסכמה, ואז אתם משנים את הקלט למישהו אחד, מישהו אחד מבחין, לא מבחין, הטעות שלו נשארת כמו מקודם, אחד מבחין, הטעות שלו עולה עד החסם. אז אם הטעות היא אפסילון, אז החסם הוא אפסילון. בסדר? וכן הלאה. יפה. אוקיי. יאללה, אז בואו נעבור כבר לדבר הבא, וזהו, זה היה החסם, אנחנו עוברים לנושא חדש. הנושא החדש אומר על אלגוריתמי שליחת הודעות
במודל שליחת ההודעות. אז אם אתם זוכרים, אנחנו ממשיכים עם מודל שליחת ההודעות. זוכרים כל פעם יש לנו מודל? אז מודל אמרנו, שליחת הודעות. שזה מה זה? גרפים קודקודים, שהצלעות הן ערוצי התקשורת. שדרכם כאילו אנחנו שולחים את ההודעות. אז זה מודל שליחת ההודעות. עכשיו, אם אתם זוכרים, אני אפילו חוזר לתחילת המרתון, דיברנו במודלים שצריך להגדיר את כל הדברים, נכון? כל פעם אני אגדיר מודל, אז מודל שליחת ההודעות, אתם רואים? עכשיו אני צריך להחליט אם סינכרוני או אסינכרוני, אז אנחנו נטפל בשני המקרים, גם סינכרוני וגם אסינכרוני, ומבחינת התקלות, אנחנו הפעם נהיה ללא תקלות. כלומר, אין קריסה, הודעות מגיעות תמיד, הכל בסדר, בסדר? אז סינכרוני ואסינכרוני, ללא תקלות. זה המודל שלי, השלם, כאילו עם כל הנתונים. עכשיו, מה המטרה שלי? וזה כאילו, השאלות בסגנון הזה, יש לכם גרף. אוקיי, עכשיו הגרף יכול להיות גרף שלם, שכלומר כל אחד יכול ליצור תקשורת ישירות, בלי מעברים באמצע, עם כל אחד. יכול להיות שהגרף הוא לא שלם, צריך להעביר את זה דרך קודקודים שכנים, אוקיי? ופה אתם לומדים כל מיני אלגוריתמים, שמטרתם כאילו להעביר הודעות ברשת מאחד לשני, בשביל לחשב איזשהו חישוב מסוים. אוקיי, יכול להיות שכל מחשב, תחשבו שכל מחשב שהוא מיוצג על ידי קודקוד, יש לו את הנתונים שלו, ואני רוצה נגיד לסכום את כל הנתונים. אוקיי, איך אני עושה את זה? נגיד כל מחשב יש לו מספר שנתנו לו כקלט, ואני רוצה שאחד המחשבים, שאני מגדיר אותו כאילו כהמחשב הראשי, הוא יוציא כפלט את הסכום של כל המחשבים. עכשיו, אז תגידו לו מה הבעיה, שכולם ישלחו את ההודעות אליו עם כל המספרים, נכון? אז יופי, כולם ישלחו את ההודעות, אבל... ואם אני לא יודע מתי אני רוצה את הסכום, לדוגמה, אני אתן לכם דוגמה, אתם הולכים לבנק, לא לבנק, אתם רוצים להוציא מידע על הסכום של הכסף שיש לכם במספר בנקים, יש לכם חשבונות בכמה בנקים, אתם רוצים לדעת כמה יש לכם. אז אתם הולכים למחשב, נגיד, שמוציא את המידע, אם זה כמו בכספומט וזה, שיש לכם מידע על כל מיני חשבונות, אוקיי? אתם אומרים, תוציא את המידע. עכשיו, אני רוצה את הסכום של כל החשבונות שלי. אז מה הוא עושה? הוא שולח הודעה לבנק הזה ולבנק הזה ולבנק הזה, כאילו על כל אחד מהחשבונות. תן לי את הסכום שיש לך, ואז אני אסכום את הכל. עכשיו, אז הם לא יודעים שהם צריכים לשלוח, הם קודם כל צריכים לקבל הודעה ואז לשלוח, נכון? אז למעשה, אם זה כאילו הודעה שנשלחת דוך, אז אין בעיה. אבל אם זה הודעה שלא נשלחת דוך, אני צריך כאילו לדעת איך לייעל את זה, כי הגרף יכול להיות עם לולאות, כאילו מעגלים, ואני עלול כאילו לשלוח יותר מדי הודעות. אז כדי שזה יהיה מעניין, אנחנו מגדירים שני דברים, שהם כאילו אנחנו רוצים, לא סתם אלגוריתם, אנחנו רוצים אלגוריתם יעיל. אז אנחנו רוצים לדבר על יעילות. זה דבר על יעילות אלגוריתם. אז יש לנו שני מדדים של יעילות, סיבוכיות זמן, כמו שאתם מכירים. עכשיו, איך מוגדרת סיבוכיות זמן? סיבוכיות זמן זה כאילו או של, כמו שאתם מכירים, נכון? כאילו סדר גודל של סיבוכיות, אבל אני רוצה לדבר לא על הזמן החישוב הפנימי, אלא סיבוכיות זמן של הרשת. סיבוכיות זמן כאילו זמן ההודעות.
ללא החישובים המקומיים. כלומר, כל החישובים שהמחשבים עושים בפנים, הרי יכול להיות שהמחשב בפנים, לא יודע, מפעיל את איזשהו אלגוריתם, נכון? יכול להיות שהאלגוריתם ייקח לו 2 בחזקת n, או של 2 בחזקת n, שאין זה גודל המערך או משהו. לא מעניין אותי הסיבוכיות הזאת. אנחנו כרגע לא בקורס אלגוריתמים, אנחנו בקורס מערכות מבוזרות, ולכן מה שמעניין אותי זה מה סיבוכיות. כמה זמן ייקח לי עד שכל המחשבים יהיו מעודכנים בהודעות שלי, ויחזירו לי תשובה. אוקיי? אז אנחנו צריכים לחלק את זה למודל סינכרוני ואסינכרוני, כי זה אחרת. במודל סינכרוני, אם אתם זוכרים, מודל סינכרוני זה גם מה שדנו עכשיו בבעיית הגנרלים. במודל זה יש סיבובים, נכון? יש סיבובים. בכל סיבוב שולחים הודעה ומקבלים הודעה, נכון? בכל סיבוב שולחים. כאילו בכל סיבוב ייתכן שכולם שולחים הודעה ומקבלים אותה. ומקבלים הודעה, אולי או אחרת, כאילו. מקבלים הודעה, כלומר, בסיום כל סיבוב, כל ההודעות שנשלחו מגיעות ליעדן. אז כל סיבוב הוא יחידת זמן, אחת, והסיבוכיות תהיה מספר הסיבובים. מספר הסיבובים עד לסיום האלגוריתם. בסדר? זה הסיבוכיות כאן. מספר הסיבובים. שעשינו עליהם, בכל סיבוב יכולות להישלח מלא הודעות, כן? כאילו, כל זה מבחינתי זה סיבוב אחד, אז מספר הסיבובים זה סיבוכיות הזמן. יפה. אז זה מובן במודל הסינכרוני? מה זה סיבוכיות זמן? יפה. עכשיו אני רוצה לדבר על סיבוכיות, במודל האסינכרוני, שזה יותר מסובך. במודל האסינכרוני, מה הבעיה? במודל זה אין סיבובים, במודל זה זמן הגעת. ההודעות לא ידוע. יכול להיות שיקח להודעה גם 100 שנה להגיע. בסדר? רק מה, בגלל שאנחנו במודל ללא תקלות, אנחנו יודעים שההודעה בסוף תגיע. אבל חוץ מזה שאנחנו יודעים שהיא בסוף תגיע, רק לא ידוע מתי. מה אנחנו עושים במודל כזה כדי לנתח סיבוכיות זמן? כי מבחינתי אמרנו, זמן זה כאילו כמה זמן ייקח לי עד שכל המחשבים ידעו. אוקיי? כאילו, מה זה ידעו? יקבלו את ההודעה, יעשו את כאילו, וישלחו בחזרה ואנחנו נסיים את האלגוריתם. אוקיי, אז איך אנחנו עושים את זה? אז במקרה כזה, אנחנו ניקח את ההודעה שהתעכבה הכי הרבה. זאת אומרת שבמודל כזה אני לא יכול למדוד את הסיבוכיות, כאילו, כי זה יכול, הזמן הוא לא חסום לי, כאילו, מבחינתי, הזמן הוא דבר שהוא לא ידוע. אז מה אנחנו בכל זאת עושים?
אנחנו במודל זה אנחנו ניקח את ההודעה שהתעכבה הכי הרבה זמן, כאילו, שוב, זה תיאורטית, כן? כי אנחנו הרי לא מריצים, אנחנו מנתחים סיבוכיות. ונקבע לה שהיא יחידת זמן אחת. בהתאם אליה נחלק זמנים מנורמלים לכל ההודעות. מה זה זמנים מנורמלים? אז דוגמה, אם ההודעה הראשונה הגיעה לאחר 1000 שניות, אז היא יחידה אחת, ואם יש הודעה שהגיעה לאחר 500 שניות, אז זה כאילו חצי יחידת זמן. חצי יחידת זמן. כאילו הולכים לפי הצינור הקטן ביותר כאילו בתקשורת. כאילו לוקחים את ההודעה שהתעכבה הכי הרבה זמן, היא כאילו היחידת זמן אחת, עכשיו בגלל שהיא הכי הרבה זמן, כל השאר הם כאילו אם אנחנו מחלקים ב-1000, בגלל שהיא ב-1000, אז כל שאר הזמנים אנחנו פשוט מחלקים אותם ב-1000. ואז יוצא שכל הזמנים הם מסוג של בין 0 ל-1, נכון? וזה בהנחה שאנחנו יודעים כאילו מי ההודעה שהגיעה הכי הרבה זמן. נכון. אבל אז מבחינתי המקרה הגרוע זה שכולם הגיעו באותו זמן, נכון? קח את הזמן הכי גדול, והמקרה הגרוע זה שכולם הגיעו לאחר הזמן הגדול הזה. כן, אבל יש לך אין יחידות זמן. המקרה הגרוע הוא שכולן הגיעו בזמן הכי ארוך שקיים, בסדר? זה לא שקיים, כי זה לא חסום, אבל בזמן הכי ארוך, באותו זמן פשוט. לאותה הרצה. ואז תכלס הניתוח, שימו לב, הוא דומה לסינכרוני. כי כאילו אני מחשיב פשוט את כל ההודעות כזמן אחד, אז כאילו מבחינתי זה כמו סיבובים. בסדר? אבל זה לא בדיוק. איך אני אסביר את זה? זה די ברור, כאילו כולם מגיעות באותו זמן. חברים, אני צריך לעצור שנייה, אפשר הפסקה של 5 דקות? כן, כמובן. סבבה. 5 דקות ואני חוזר. סבבה.